Thank you.
ערב טוב כאן, נכבד. סוף סוף. מה שלומכם הערב, בערב המקסים הזה, בבית גבריאל, על שפת כנרת, ביום שאי אפשר להסביר אותו בדיוק, אם הוא חם, נעים, קריר. אנחנו מאוד שמחים להיות פה הערב בחגיגה של מוסיקה מקצת בריטניה, הרבה מאוד ספרד, קצת ברוק איטלקי מוקדם. ותוך כדי הקונצרט עכשיו, שאנחנו נכנסים ומתחממים קצת, אני קצת אתחיל לספר לכם על כל דבר שאנחנו הולכים לשיר. אבל קודם כל, בכיתי, אהבתי ומתתי בנהר סביליה. מוות ואהבה על נהר סביליה, אנחנו עוברים אל שירו שתי חוכיות בעברית קשה. קנטן דוס הילגריוס, בספרדית. Sus voces están
דיברנו על לאהוב הנער סביליה, ואנחנו בחיים איכשהו תמיד על זמן שאול. בשעה הזו צריכים לעשות ככה, בשעה הזו צריכים לעשות ככה. אז ככה, בשעה אחת נולדתי, בשעה שנייה התאהבתי, בשעה שלוש אמא שלי עשתה לי נו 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 נו, בשעה ארבע מתתי או יצאתי למלחמה. אנחנו עוברים עכשיו אל הסקציה, אל החלק הקצת יותר לדינו של התוכנית, ואחד השירים אולי הכי מזוהים דווקא, אם לא יהדות ספרד, אלא יהדות פרו, זה על האונה יונסי. Alauna Yonasi, a las dos vendrán del cielo, a las tres tome amante, a las cuatro me casé, a las tres tome amante, a las cuatro me casé. Alma, vida y corazón, dime niña, בבית שלי, בכנרת. זה ממש ממש מרגש. אולי לא הייתי באולם הזה מאז גיל, לא יודעת, לפני 15-17 שנה, כששרתי מקהלת פעמון. טוב הרשף כאן איכן שוב, שרקו לי צמרמורות והתרגשות. באמת חוויה שהשפיעה עליי לכל החיים, הלימודים כאן בעמק ובטבריה. למדתי פיתוח קול שם וכאן הייתי במקהלה מגיל 9. ואם כבר מדברים על שורשים, אז השיר הבא נכתב על ידי אמי היקרה, אביבה אמיר. זה שיר שנקרא ענני. אז אני מקווה שתהנו בהמשך התוכנית הנפלאה הזאת. תודה רבה. Thank you.
לעתים אמצעי ידידי, לעתים אפגוש בך אלי הטוב. אני את בוקר יאור ענני, את דיים יבוא ענני, את שאהבה נפשי ענני. מלך צרפת היו שלוש בנות. מה שהוא לא ידע זה שכשהוא ישכנע את ספרד לכבוש את פורטוגל, הוא גם יכבוש את ספרד בסוף. אבל מה שהוא לא ידע זה ששלוש מבנותיו תתחתנה עם נסיכים ספרדים בסוף. אל רי דה פרנסיה, אחת הרומנסות הכי עתיקות שידועות לנו מהלדינו, אנחנו לא באמת יודעים מתי נכתבה, על ידי מי, ובאיזו קהילה היא בעיקר הושרה, אבל השיר מדבר על אותן יריבויות בין צרפת, ספרד ופורטוגל, כשבסוף הכל מסתיים בשמחת החתונה האנדלוסית. Thank you.
שמעתם את אסטוריאס מאת אלבניז, אייל לבר. ואיתו נדב עובדיה. ועכשיו, גבירותיי ורבותיי, פתחי דלתך רוזה, פתחי, אני אהיה למטה ואשיר לך יומם וליל, ואתם תצטרפו אליי עכשיו. Abre tú, puerta cerrada. Abre tú, puerta cerrada.
ועכשיו סיפור קטן על מריזה פלוס, אותה בת של הכומר, שבאיפה שם בשדות של יד מדריד, עברה לקטוף קצת פרחים. בקיצור, הגיע איזה אדוניס, התחבו שם בפינה, עשו מה שעשו, הגיע הכומר, מהר מהר מהר, הספיק כמעט לתפוס אותם, קיבלה קריצה מהאדוניס והכל הסתיים בשלום. מריזה פלוס. הנה מריזה פלוס. Thank you.
sobrina del cura estimada, la gana del pueblo, la flor del abril, la gana del pueblo, la flor del abril. אומרים לכם, מה אנחנו הכי אוהבים לעשות? יעידו מה ב-38, בהפסקות, מה אוהבים לעשות? לאכול. מה אנחנו הכי אוהבים לאכול? חצילים. לפחות אצלנו, אתם יודעים, תחברו קצת ללדינו וכאלו. חצילים! חברים, אתם בטח ראיתם את כל הפרומואים שהתרוצצו על חצילים וחצילים וחצילים, אבל בנות בנים, היום זה כבר יותר בנים מבנות, להוציא אומנים ולהתחיל לכתוב 7 מתכונים, להכנת סלט חצילים. אוקיי?
אז היו חצילים, הייתה אהבה, הייתה בגידה, היו פרדות, היו דרמות, היו הכל. אבל עכשיו, באמת, באיזושהי קצת נימה, קצת יותר רצינית. אני מנסה קצת לברוח מהכל, אבל לפעמים צריך להכניס גם את הרצינות. קודם כל, תודה לכם. תודה לכם שאתם כאן, ואתם איתנו גם בזמנים כאלה. ותודה לבית גבריאל וכל צוות ההפקה שמארחים אותנו כאן במקום המקסים הזה. באמת, באמת תודה, אבל לצוות ההגברה ולכל הנוגעים בדבר. תודה לאנסמבל ברוקדה המופלא. תודה למאיה אמיר, האחת והיחידה. אתם יודעים מה? צריך גם להגיד תודה אחת, ובאמת, בזמנים כמו שאנחנו נמצאים בהם, תודה לחיים. גרסיאס על הוידה. ותודה ליניב דאור.
materiales que forman mi canto. Y el canto de los tigres es mi mismo canto. Y el canto de todos es mi propio canto. ג'לה, על מה שכולה חן. Oh, push, push, push.
מחר יום שישי, זה בסדר, אני לא צריך לשם. אחד מהשירים אולי הכי מוכרים ואהובים בז'אנר הלדינו, שיר שגם אותו אנחנו לא ממש יודעים מי לקח ממי, ורדי ממלחין אנונימי, מלחין אנונימי מוורדי. בכל מקרה, הדבר המדהים הוא שהמוסיקה הזו מזוהה עם כל כך הרבה קהילות בתפוצות, וכל אחת מהן מזהה את השיר למטרות אחרות. השיר הוא שיר פרידה, אבל ביוון, בקהילת תסלוניקי בעיקר, השיר מזוהה עם אותם צועדים אל הרכבות לאושוויץ. מצד שני, בקהילה באדנה, נכון? אדנה, בטורקיה, השיר הזה מזוהה בסך הכל כשיר פרידה עם התחלה וקונספט למשהו יותר טוב שהולך להגיע. גבירותיי ורבותיי, הופענו עם השיר הזה מאות פעמים בכל אולם באירופה ובישראל, והוא אף פעם לא מאכזב. ואתם איתי, אדיו קרידה. Oh!